בעזרת ה-MT החדשה של ימה, ה-MT-09 ולאחר מכן ה-MT-07, עשו, אפשר לומר, מהפכה בתחום אופנועי התקציב. לא עוד אופנועי תקציב פשוטים וזולים, זולים כן, אבל לא פשוטים, אופנועים איכותיים וטובים עם ביצועים טובים מאוד. מסתבר אבל שסדרת ה-MT היא אמנם זולה, אבל היא טובה מאוד ובעיקר מבוקשת. שני האופנועים האלה, ה-MT-09 וה-MT-07, הפכו לכלים מבוקשים מאוד, כששניהם נמצאים במקום השני והשלישי בטבלת המחירות הכללית באירופה. כדי למקסם את האופנוע, בימה מתכוונים להשתמש בשיטת הפלטפורמות, זאת אומרת שעל אותה פלטפורמה של, במקרה הזה, ה-MT-09, בונים אופנועים נוספים. אז אחרי שה-MT-09 קיבל שתי גרסאות נוספות, כעת יש גרסה חדשה לגמרי, שבעצם אופנוע אחר לגמרי, לא עוד ה-MT-09 הרגיל, אלא ה-MT-09 טרייסר. אופנוע, ספורט טיור אם תרצו, מין סוג של מולטיסטרדה, הרבה יותר זול. אז הפלטפורמה היא כאמור של ה-MT-07. מנוע הטריפל המצוין, השילדה, הגלגלים, הבלמים וגם המתלים שאומנם עברו שינוי קטן, כל אלה לקוחים ישירות מה-MT-09, כשבעצם השינויים מתמקדים בבודי וורק, בעבודת הגוף. יש מכל דלק גדול יותר שמתאים לתיור, יש מושבים רחבים גדולים יותר, גם לרוכב וגם למורכב, שמתאימים לנוחות גבוהה יותר, שמתאימים למרחקים ארוכים יותר. יש כמובן מסכת חזית קטנה עם משקף שהם עם מיגון רוח טוב שמיועד לתיור, יש שלדת זנב חזקה ומסיבית יותר שמיועדת להתמודד עם משקלים גדולים יותר, גם של רוכב ומורכב וגם של כמובן ציוד. אז אחרי 250 קילומטר בכבישים המפותלים של אנדלוסיה בדרום ספרד, מה שאפשר להגיד שה-MT-09 טרייסר ממשיך ללא ספק את האיכויות ואת ההצלחה של ה-MT-09 הרגיל. כלי מצוין, מאוד מאוד מאוזן, מאוד איכותי, מנוע, אחד הטובים שפגשנו, מנוע הטריפל הזה, גם חלק, אבל גם עם המון המון אופי, המון מומנט, מספיק חזק בשביל כל דבר שלא תרצו. שילדה מאוזנת, מתלים שאומנם הם לא ה-top of the line, אבל הם מספיק טובים לרוב המוחלט של העבודה, גם לעבודה ספורטיבית על כבישים מפותלים, וגם כמובן לנוחות למרחקים ארוכים. נוחות מאוד גבוהה בזכות המושב החדש, מיגון רוח מספיק טוב כדי להתמודד עם מהירויות גם גבוהות מאוד של 200 קמ"ש ויותר, ובסך הכל אופנוע מאוזן, אופנוע איכותי, אופנוע שאם יתומחר קרוב ל-MT-09 הרגיל, עשוי להיות להיט מחירות לא פחות מה-MT-09. עבודה יפה של ימה.